טוב. מסכתי הנה, זה, אני קצת הופתעתי. שלום וברוכים הבאים לעוד סרטון של KP מיינקראפט. אני איתי, ואנחנו ממשיכים במסורת הפורטל בשבת באחת. קודם שזה יסיים לטעון. Due to mandatory scheduled maintenance, the appropriate chamber for this testing sequence is currently unavailable. It has been replaced with a live fire course designed for military androids. The Enrichment Center apologizes for the inconvenience and wishes you the best of luck. Tada. Oh. בצד, בפינה. שימו לב לזה. כנראה איזה רוצה משם. אני לא רוצה לבדוק אפילו. או. נשבן שלו. אוקיי. אני לא יודעת אם כדאי שנגיד את זה, אבל... אני... ניסיתי להקליט. זהו. אני ניסיתי להקליט את הפרק הקודם, ו... כאילו, את הפרק הזה, ניסיתי להקליט את הפרק הזה, אבל לא בדיוק עבד. קורן בדיוק שולח לי עכשיו משהו. תדודה. אוקיי. כן, אז... לא שמתי לב לזה כשאני הגעתי לפה הפעם הראשונה, אבל... קחו זמן, תסתכלו קצת על זה. The cake is a lie, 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 the cake is a lie. כל הספירות האלה, כל הספירות האלה, טביעות יד, tasty. A trusted friend in science. כל זה לא מאוד מריח טוב, אם אתם מסכימים איתי. נראה שלחדר הזה אין בדיוק משמעות. אז אני מציע להתקדם הלאה. יותר רחוק מכאן אני לא הגעתי, אני ניסיתי לשים פה סוג של מחסום. ולחסום את הקומבבוטים. לא, את האנדרואידים האלה. הלו! הלו! אאו, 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 אאו. אני יכול לעבור שם. זה... עוד קצת. נשמור פה. ללוודא שהכל מתנהל כשורה. כי פעם קודמת שום דבר לא התנהל כ... טוב, התנהל כשורה, אבל... נו טוב. אני מקווה שהאודיו בסדר, אני תיקנתי את הבעיה, זה אמור לעבוד עכשיו כמו שצריך. Who's there? Your mother is there. Your mother is dead. Oh, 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 oh. אוקיי. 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 לא, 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 לא. Would you come over here? Activated.
Au, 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 au. Okay. אני יכולה להביא את הקומפניון קיוב השני. איפה הקומפניון קיוב? אוי שם! לאיזה כיוון הוא שומר? הוא שומר לכיוון ההוא. קדימה! Ow, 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 ow. Okay. Okay. Mm. Oh. Oh. Ahí tenemos la pila también de mala. ¿Lo? ¿Ma? ¿Dónde está todo esto? No, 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 המשרד שלהם. מה יש שם? באמת מה יש שם? דלת, מסך, עברור, רובוטים מעצבן, קומפניון קיובס בכל מקום. אני שונא את המקום הזה. אני שונא את המקום הזה. יש לי תוכנית להפלת המין הרובוטי, שימו לב. אני לא צפיתי בשום let's play עד עכשיו. פעם ראשונה שאני משחק, הניסיון היחיד שהיה לי עם פורטל. It's me! It's me! היה במיינקראפט. תסתכלו על זה. תראו את היריות. קומפניון קיובס. אנחנו לא יכולים להפעיל שם קומפניון קיוב. הם חשבו על הכל. דברים חופרים.
No one is there. Numbnuts. Oh, אנחנו יוצאים מפה. אני יוצא מפה. Oh. Oh, אתה יכול לראות עליי. Ow, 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 ow. Oh, lava 14. Oh, yeah! Achievement unlocked, friendly fire. אוקיי. אפשר לבנות מדרגות, אבל... בואו. אין לי לאן ללכת שם. גם פה אין לי לאן ללכת, וואט? לאן אני הולך? תודה. אוו! Is anyone there? No! Please put me down. I don't blame you. Well done, Android. The Enrichment Center once again reminds you that Android Hell is a real place where you will be sent at the first sign of defiance. אני חושב שהכל הולך כמו שצריך. כמה זמן אנחנו כבר מקליטים? סלחו לי רגע. אוקיי. אנחנו בסדר גמור בזמן. אני יכול ללכת מאחורה מעלית? לא, אני לא יכול. איזה מקום. מוזר. Two, one. This weighted companion cube will accompany you through the test chamber. Please take care of it. Oh. Hello, companion cube. Very nice to meet you. Oh. The symptoms most commonly produced by Enrichment Center testing are superstition, perceiving inanimate objects as alive, and hallucinations. The Enrichment Center reminds you that the weighted companion cube will never threaten to stab you and, in fact, cannot speak. לא, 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 לא. אה! לא, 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 לא. אני שומר פה. אני שומר פה. או. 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 עוד, יש עוד. אוי, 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 אוי,
לשמור, לשמור, לשמור. וואי, איזה מסכנה, אני החלכתי אותה. חכי פה. אז למה שלא פשוט? אוקיי. לא יכול ליצור שער על ה-Weighted Companion Cube, נכון? אוקיי. קומפניון קיוב, אני יכולה לשים עלייך שער. לא. בואי. איזה חמוד כזה, מלא בלבבות. אוקיי. שער פה. שהולך. לכיוון... הולך... אוקיי, הולך ישר לדלת. ופה... קומפני... קומפניון קיוב. תשב. מצוין. אחר כך... אין לי פה שום יכ... זה הולך להיות פאזל קשה, אני כבר אומר לכם. זהו. למה אבל... מה, שאני יכולה לקפץ מאחד לשני? כן, מקובל עליי. זה עובד? כבר לא עובד. זה עובד? לא, זה הלך לשם. אוקיי. יש לנו... לפה הבא. בוא, קומפני. קומפני. נקרא לקומפני. קומפני! בוא נהפוך אותך. אפשר להפוך אותה. אפשר. אוקיי, אני צריך יותר מזה.
Je vais laguer à la main là. Bye. יש את החוטים האלה. זה הולך לפה. השאלה היא... גם פה יש כזה קולט. אוקיי. אז אני וקומפני צריכים לעמוד שם. אבל... אין לי עוד כאלה שמייצרים כאלה. או שיש לי? אחד שם, אחד שם. הלו? פגע שם, פגע חזר. אז צריך... ככה. The enrichment center reminds you that the weighted companion cube cannot speak. In the event that the weighted companion cube does speak, the enrichment center urges you to disregard its advice. תזכירים אותי שזה לא יכול לדבר. אוקיי. אוקיי, קמפיין קיוב. אחרי זה... אם המשחק הזה עושה לכם סחרחורת, אז פשוט אל תראו. זה שאני אעלב, זה כן שאני אעלב, או מה, לא סתם, אני לא אעלב. יש לנו גם את זה פה. תראו, תראו כמה... אוקיי, שער כחול יש לנו, שער כתום. צריך להיות כאן. קומפני. יושבת פה? אני, לא. אני יושב פה. Yeah. Okay. בואו, הולכים, אנחנו יוצאים מהמקום הזה. לא יעשו בנו ניסויים, אחת ולתמיד. רק אני וקומפני נתחתן, יהיו לנו ילדים קובייתיים חמודים. אולי אפילו נמציא משחק שכולו בנים בקוביות. תחשבו על זה, יכול להיות רעיון טוב. הנה שאלת היציאה. בואו, ביי. ביי. You did it. The weighted companion cube certainly brought you good luck. However, it cannot accompany you for the rest of the test and, unfortunately, must be euthanized. Please escort your companion cube to the Aperture Science Emergency Intelligence Incinerator. Aww. אז... Rest assured that an independent panel of ethicists has absolved the Enrichment Center, Aperture Science employees, and all test subjects of any moral responsibility.
You utilized your faithful companion cube more quickly than any test subject on record. Congratulations. Aww, companion cube. Ay, ay, ay. I need to go again.